נראה לי שהילדים זה איפה שיש פה שפה. נראה לי שהילדים זה איפה שיש פה שפה. רבותיי, אני מברך את כולכם שמח, שיהיה לנו חג טוב, שנרגיש טוב, ושתהיה לנו שנה טובה. עכשיו אני מתחיל את הקידוש. ברוך אדוני אלוהינו מלך העולם בורא יגפר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בוחר בנו מכל עם ורוגמנו מכל לשון שבה במצוותיו והגיענו לזמן הזה. לחיים? עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, שנאמר ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צידה לא עשו להם. מרור זה שאנו אוכלים שומה,
על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם במואר.